מדינת ישראל תקזז 500,000 שקלים מכספי המיסים שהיא גובה עבור הרשות הפלסטינית לטובת תשלום למשטפים, משתפי פעולה עם ישראל, כאלה שעברו עינויים ברשות הפלסטינית בתקופת הסכמי אוסלו. אנחנו מדברים על אמצע סוף שנות ה-90. על אף החלטת בית המשפט, הכספים האלה לא עברו עד היום. עורך הדין אריה אורבס מצטרף אלינו. שלום, לילה טוב לך. שלום ולילה טוב. את מי אתה מייצג? משרדנו מייצג כ-70 משתפי פעולה עם ישראל, אנשים ששילמו בעברי גופם, ממש סורסו, עונו, נאנסו. נאנסו, דברים מזעזעים, בני משפחותם נאנסו, והכל בעוון של סיוע לאויב הציוני, מה שנקרא, בגלל שהם שמרו עלינו. והם כולם היום חיים כאן בקרבנו, אותם פלסטינים שסיעו, צריך לומר, לכוחות הביטחון למנוע, אני מניח, לא מעט אירועי טרור? כן, מי שלא חי בתוכנו ונמצא בשטח שבשליטת הרשות הפלסטינית, לא יכול לנהל את התביעה הזו ולהישאר בחיים. והיו כאלה שחזרו לשטח ונרצחו. חלק מהטובים שאנחנו מייצגים הם אזרחים ישראלים שנחטפו מישראל. וואו. ממש כך, אבל רובם, החלק הארי של הטובים הם פלסטינים, מה שנקרא. אז יש החלטה של בית המשפט שקובע פיצויים לאותם אנשים על העינויים שעברו, ומה קורה עד היום? מדוע הכספים לא, הם לא זכו לקבל את הכספים האלה עד היום? התיק מתנהל מזה כ-15 שנה, ובאפריל 2017 בית המשפט מקבל החלטה, מה שנקרא החלטת חבות. הוא קובע שלבית המשפט ישראלי יש סמכות לדון בתיק הזה, והוא קובע שהאנשים האלה נקלעו בכליית שווא, ולא היה סמכות לרשות הפלסטינית להחזיק אותם, כן. והם עונו, והוא מעביר את זה לשלב הבא, לשלב הקביעת שיעור הנזק, וזה יתנהל בשנים הקרובות. אבל במסגרת החלטת החבות הוא קובע הוצאות משפט די צנועים, יש לומר, ל-15 שנה, והוצאות מומחים של השלב הראשון. ההחלטה הזאת היא עומדת לגביעה בהוצאה לפועל. יש משהו שקורה ממש היום, נכון? שקרה ממש היום בהקשר הזה. מה שקרה ממש היום זה שלאחר שהגשנו את ההחלטה לגבייה בהוצאה לפועל, ביקשנו והיקלנו את הכספים שמדינת ישראל גובה עבור הרשות הפלסטינית. הפרוצדורה הרגילה בעיקול זה שגוף, אדם שמקבל צו עיקול, מגיש הודעה לרשם ההוצאה לפועל, איזה נכסים הוא מחזיק. במקרה שלנו, מדינת ישראל נמנעה מלקיים את חובתה על פי חוק, כן. יש לומר, ולהגיש את רשימת הנכסים שהיא מחזיקה, ואנחנו נאלצנו להזמין לחקירה את חשב משרד האוצר, את החשב הכללי ואת חשב רשות המיסים, שלושתם הוזמנו לחקירה אצל רשם הוצאה לפועל, מדוע הם מתנהגים כאחרון החייבים המשתמטים. טוב, והנה זה סוף סוף קרה. אני רוצה בכל זאת להספיק עוד דבר אחד. תגיד, מה מביא נער גבעות, נער גבעות, לייצג פלסטינים בבית המשפט? אז בהחלט אני, בעברי, כן. ואני נושא זאת בגאווה, התגוררתי וישבתי את ארץ ישראל גם בגבעות, ובעיניי זה נראה טבעי. האנשים שגרים בגבעות זה אנשים שאכפת להם מארץ ישראל, אכפת להם מעם ישראל, והם עוזרים גם לבני בריתנו הערבים ששומרים עלינו, שמסייעים לנו לגור פה בארץ, זה אך טבעי. שאדם שהיה נער גבעות ייצג אנשים כאלה. זה פעיל זכויות אדם אמיתי, לא כמו שאנחנו שומעים לפעמים בחדשות. עורך הדין אריה אורבס, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה. תודה רבה.